שלום וברוכים הבאים לבשירות פוד מלכותו, פודקאסט הפרמייר ליג של ישראל ועירותים. אנחנו כאן לסכם את כל מה שקרה. אנחנו עדיין כאן, זה העניין, אנחנו עדיין כאן. חשוב מאוד לסכם את כל מה שקרה בליגה הטובה בעולם ובאיראן. מה העניינים אתה כהן? פרספוליס, עשו טקו. בסדר גמור, הנה, אנחנו כאן, זה מה שחשוב. אנחנו בתחושה שאומנם ניצלנו מהאירועים שהיו יכולים לקרות בשבת בלילה, אבל הליגה נגמרה. אני לא יודע מה יותר גרוע, מה המצב שלנו, אם זה החיים שאנחנו רוצים לחיות. לא, אבל באמת זה מדהים, אתה יודע, זרקו עלינו איזה מדינת אויב, כבר לא תגיד איזה ארגון, מדינת אויב 300-400 טילים, ואתה יודע, הכל על בבאללה. יש כדורגל, כדורסל, היום חוזרים לימודים, כאילו הכל טוב, אנחנו הנה... כמות ההודעות שקיבלתי מחברים במשפחה בהולנד, זה באמת שבר סיים, כי באמת קרה פה משהו שהוא לא קורה אף פעם, ולא אמור לקרות. לא, זה גם כאילו, אתה יודע, הסתכלתי, CNN, Sky, כל הדברים האלה, דיברו בעיקר על כמה אנחנו רעים, לא סתם, אבל לא, באמת, זה נחצה, זאת אומרת, זה... הוותיקים שבין מאזיננו זה... מלחמת המפרץ על ספידים, רק שאתה כאילו מוכן לזה, אז זה קצת הוותיקים? הוותיקים. אנחנו כבר, זה הבעיה, אנחנו כבר הוותיקים. מלחמת המפרץ זה כבר של ותיקים. אגב, זה נורא מצחיק שהם מתקשרים אליך מהולנד ואומרים, אתה בסדר? כן, הילדים לא הלכו למסגרות, קשה לנו. הבאתי טוני בפנטזי, שמתי לו קפטן. שיענו לנו, כן, שיענו לנו המאזינים שלנו, כמו מה הייתה ההגנה הישראלית? האם זה היה כמו נמניה וידיץ' ואורירו פרדיננד? האם זה ג'ון טרי בהגנה? אולי ונדייק, אתה יודע, איך ההגנה הישראלית... אם זה הזכיר, מוביל 1-0, דקה 70, מוסיף 4 שחקני הגנה, במקום 4 שחקני התקפה. אני הסתכלתי בשבת בלילה, וראיתי את המטוסי חיל האוויר, המעולים, המצוינים שלנו, לא מיירטים את הטיל, חוסמים לו את הדרך, כמו ונדייק, לא נותנים לו להיכנס למרחב האווירי. וביום שבת, בזמן שכולנו חששנו, וזה אני מבין ששרון, האנשים, הצעדים האחרונים שהם ביצעו ברגע לפני הסוף, זה רכישה מסיבית של הספר אגדות דשא 2.0. אתה יודע, כדי, כמו אם אתה עלי בודד, מה אתה לוקח איתך איזה ספר, אם חלילה סוף העולם הזה ספר. אני חייב לומר תודה למאזינים, באמת שבוע שעבר דיברנו, סיפרנו פה על אגדות דשא 2.0, 50 הגדולים בדור המילניום, ובאמת ראו איך שיצא הפרק, ככה הרבה מאוד מהמאזינים הוותיקים שלנו תומכים, אתה יודע, בלהוציא את הספר, זה כמובן שלב מה שנקרא המימון, לפני ההדפסה, אז ממש תודה לכולם, ועדיין אפשר לרכוש את זה במחיר מוזל, עוד לפני ההדפסה, שזה יהיה בתקווה בידיים שלנו בתחילת מאי, אז תודה לכל מי שהיה ולכל מי שיהיה. ועשיתם עכשיו, בעקבות האירועים האחרונים, עשיתם עדכונים, הוצאתם שחקנים איראנים, החוצה מהטופ 50, ג'אן בחש. אלי די, זה באמת, שואל. אסף ישב לי על הראש על אלי די בספר הקודם לא מעט. אני רק יכול להגיד שבספר אחר, שנקרא פילי מונדיאל, יש איזה סיפור או שניים על איראן. אז אפשר שם לכל עובד. התשובה שלנו הייתה להוציא את אורי לוי בבא גול מהספר בכלל. זה הנקמה שלנו. גם אורי לוי בבא גול כתב בספר החדש. אפילו שמעתי שאתמול שידר כדורסל, העולם השתגע. אורי לוי שידר לו כדורסל? איזה משחק? בסקוניה, בראוגן. נגד מכבי תל אביב. כן, מכבי תל אביב. בואנה, הוא בטח העלה זיכרונות מקני וויליאמס והדרכון הצ'כי. כן, הוא ישב שם ליד צביקה, וכן, זה היה מצחיק לראות מבעד הזכוכית. מבעד הזכוכית. לא להבין, חס וחלילה, לשפוט במשחק עצמו. אוקיי, חוץ מהאגדות יש 2.0, יש לנו עוד דבר אחד שחותכים להתייחס אליו, כי בכל זאת, במשך, אני חושב, 26 מחזורים, אסף מדגיש לנו פעם אחר פעם את הרגע הזה במחזור הראשון של העונה, שבו הוא בישר לנו, הסנונית הראשונה שבישר לנו, שלברקוזן הולך לזכות העונה באליפות, ואתמול זה קרה, אז אנחנו פולשים לטריטוריות הבונדספוד, אומרים ברכות ללברקוזן, וברכות אמנם ארי קיין לא מצליח לזכות בתואר, אבל גני ג'קה, מסתבר עוקף אותו בסיבוב, והוא זוכה באליפות הבונדסליגה, כל הכבוד לג'קה. לברקוזן אסף, כאילו, אנחנו מדברים הרבה פעמים, אוי, זה ביירן חלשים, איך הם לקחו להם את זה? נעשה ללברקוזן עוול. שהיא לקחה אליפות בעונה כאילו חלשה של ביירן, כי גם בעונה חזקה של ביירן, לברקוזן הזאת הייתה זוכה בעונה. לברקוזן עושה כרגע מאזנים שזה כאילו של לברקוזן, של ביירן, של פפ גוארדיולה או בעונות ה-C. כן, של הקבוצות הכי גדולות שיש, של סיטי גם בעונות ה-C, קודם כל, בלי הפסד. עכשיו, זה עוד יותר מטורף, כי זה בלי הפסד בכלל. בלי הפסד באירופה, בלי הפסד בגביה, יש לה עוד גמר גביה, יש לה, היא בדרך לחצי גמר אירופית. ואסף נתן ביום שבת את הכינוי הכי טוב שיכול להיות. מנברקוזן היא תהפוך
טרבל קוזן. היא עושה את זה גם בכדורגל אדיר. הרבה פעמים בשנים האחרונות אנחנו שומעים על, על מאמנים שמשכללים את השלושה, את המערכת של שלושה בלמים, עם השחקני כנף, וזה הרבה מאמנים איטלקים שעושים את זה בשנים האחרונות. קונטה, שלקח את זה כמה צעדים קדימה, מה שצ'אבי אלונסו עושה שם עם גרימלדו ועם פרימפונג, ואתמול גם, היה משחק כבר אליפות, אז נותנים קצת לשחקנים אחרים לשחק, ושחקני ספסל קיבלו את, את חולצת ההרכב, ואז וירץ עולה מהספסל ומפקיע שלושה ראשון בקריירה שלו. יש פה משחקנים שהולכים לעשות קריירה אדירה רק מהעונה הזו, גם אם הם אחרי זה בעונות הבאות שהם לא יעשו כלום, וזה פשוט סיפור אדיר. זה לא לסטר, זה לא לסטר, אבל זה סיפור על כדורגל. זה סיפור ממש, זה סיפור שאגדות דשא 3.5 יצטרך, נכון, יצטרך כמו באקדח בית מצחוק. אתה זוכר שבאקדח בית מצחוק זה היה 1.2.5 33.3 אז גם באקדח השלישי, שם הסיפור הזה של לברקוזן, יהיה לו מקום של הכבוד, כי יהיו שם סיפורים אישיים, כמו צ'אבי אלונסו, כמו גרנית ג'אקה, שעוזב את ארסנל ולוקח אליפות שם, שחקן צעיר כמו וירץ ועוד ועוד שחקנים, שהסיפור שלהם יהיה מעניין, אבל בעיקר הסיפור הזה של המועדון, לראשונה מזה הרבה מאוד שנים שזה לא ביין ולא דורטמונד, וזוכה, אתה יודע, מין אלופה כזו שאתה אומר, אוקיי, אני רוצה עוד סיפורים כאלה, ביאל הכדורגל קודם כל, ואחרי זה ביאל הסיפור מסביב. אז ברכות ללברקוזן, ובתור האיש שבאוגוסט ביסר את מה שיקרה, חשוב לציין את זה עוד פעם, עוד פעם, כי עד שפעם אחת אני פוגע באיזושהי תחזית, אז חשוב להגיד את זה. אז עכשיו באפריל, אם אתה יכול לבשר לי, אז מה קורה עם לברקוזן במאי הבא? מאי 2025. אז שאלה או לא, אבל זה שאלה בקיץ, אתה יודע, כמה, איזה מכירת חיסול תהיה שם. אני מניח שהרבה יעזבו, אבל בגלל שצ'אבי, שאלונסו נשאר, זה נותן כן אפשרות לעוד, לפחות מאבק אליפות, אבל אני לא רואה אותם זוכרים שנה הבאה באליפות. באמת, גם אם יהפכו להיות הדורטמונד החדשה, הקבוצה הזו שתמיד נאבקת וגם יהיה משהו, וגם בכל מקרה, אני לא רואה אותם אגב, כי אני פשוט רואה ליגה אנגלית בטוח. כן, זה גם לא ליגה שמעניינת אותנו בסוף. לא דברים שקשורים אלינו ממש, אבל זה כזה סליידינג דורס, אמבפה עובר לריאל, הורס את החדר הלבשה, אנצ'לוטי עוזב בנובמבר, בדצמבר צ'אבי אלונסו כבר בריאל, אז באפריל 2025, מי יודע מה... אם נהיה פה בכלל. אז בגרמניה... קלטתם את זה עם הקטע שבדצמבר הבא וזה, נגיד, פתאום ההוא. רק תוסיף שם שיהיה איזשהו ניצחון 6-0. חשוב להכניס 6-0, שם אתה פוגע תמיד. אז גרמניה נגמר, איטליה בשבוע הבא בדרבי המילנזי ייגמר, אנגליה, הכל צמוד, פתוח, מאבק משולש, כמעט, עד אתמול. אנחנו ניכנס לזה, אבל אתמול מחזור שבו כל הקבוצות שמתמודדות האליפות משחקות בבית, והבית עולה באש, ואנחנו מתחילים כמובן, אני רוצה להתייחס לתחילת היום, למשחק של ליברפול מול קריסטל פאלאס. רגע, לפני. הרכבים. לא, שעה 3. אתה לא יודע אם יהיה לימודים יום אחרי או לא. רגע, תקשיב. אנחנו פה דועדי הליגה האנגלית. ואנחנו נורא רוצים שיהיה עניין עד הסוף, וכן, אמרנו את זה, וזה, אנחנו נורא חוששים מזה שתהיה לנו ביין בליגה שלנו. אנחנו חוששים. אני יכול להיכנס ולהגיד ולומר, ואני אעשה את זה גם, שלמרות שסיטי זכתה בחמש אליפויות בשש העונות האחרונות, שתיים האליפויות היו במחזור האחרון, גם, אגב, אחת מהן גם 6-7 דקות לסיום, ובשנה שעברה 90% מהזמן היא בכלל לא הייתה מקום ראשון, ועוד שתי אליפויות שוברות סיים. זאת אומרת, אז זה לא ביירן. אבל אם תהיה פה אליפות רביעית ברציפות, ופעם ראשונה בהיסטוריה ועוד דברים, זה ייראה לא טוב. עכשיו, בגלל שאנחנו מכירים את סיטי, ואנחנו בעיקר מכירים את סיטי של סוף השנה, זאת אומרת של הזמנים הללו, אז כבר יש, כבר, אתה יודע, גם אצל אוהדי ליברפול, שכבר מנוסים בזה, ואוהדי ארסנל מהעונה שעברה, ובכלל אוהדי הליגה האנגלית, תחושה של זהו, נגמרה הליגה. אז כן, אני מבין מאיפה זה בא, אבל בואו נשים דברים בפרופורציות. יש עוד 6-7 משחקים, 6-7 משחקים בעצם, נכון? לקבוצות, 6 משחקים, סליחה. היה ברור, לפחות לי, שכל אחת תפסיד נקודות. לליברפול זה קרה פעמיים, אז יכול להיות שהיא באמת קצת נשארת מאחור. ארסנל עכשיו זה קרה לה. לסיטי, ברמה ההגיונית, זה אמור גם לקרות. אז אנחנו נראה מה יהיה. אני עדיין, כמובן, נותן את הפיבוריטיות לסיטי, אבל בואו נשמור על פרופורציות.
עדיין מאבק אליפות פתוח, והוא עדיין מאבק משולש. עכשיו אתה יכול להגיד שזה נגמר. אז עכשיו אפשר להגיד שזה נגמר, אחרי שעשינו את הפרולוג הזה שבעצם אומר, חבר'ה, יש עוד, די, עוד 6 פרקים, תאזינו, תישארו איתנו, יש עוד הרבה משחקים, יש עוד הרבה מה לעשות. ליברפול מגיע אחרי הפסד 3-0 על אטלנטה, כואב במיוחד בליגה האירופית, ובכלל, השבוע האחרון היה מאוד מאוד כואב במסגרות האירופאיות, עוד אולי נדסקס בזה. ומתחיל המשחק, ואני רוצה להגיד לכם, השער של קריסטל פלאס, השער הראשון, ישר אחריו אפשר לראות את התגובה של, של קלופ, הוא בא וממלמל את, את, את הוואו הזה, ואז מנסה להרים את עצמו ולעודד את, את השחקנים בכל זאת, אתה מסתכל ואתה אומר, וואו, מה זה, לצופים שצופים בנו בערוצים יכולים לראות, לראות השער, וזה מהלך שמשחקים מול קבוצה של, זה משחק גביע נגד קבוצה בליגואן. מה שקרה, מה שקרה כן, פה. כן, לא, לא, זה... קבוצה מוסרת 20 מסירות רצוף נגד ליברפול, זה לא אמור לקרות, בטח לא בעונה הזו, שבה דווקא התחושה הזאת של משחק הלחץ של ליברפול, חזר לאורך כל העונה. הייתה תחושה ש... שדברים ש... שאולי הרגישו הולכים להתפרק, כן חזרו וכן לחצו טוב, וכן עשו דברים מאוד מאוד יפים, ופתאום במשחק הזה הרבה דברים שוב לא עבדו, אז זה הגול זה דבר אחד, כל המחצית הראשונה, ליברפול 63 מסירות לא מדויקות. הכי הרבה העונה. לא הייתה לו עוד מחצית. זה כמו נתניה אתמול, אגב. סתם, שראיתי. לא, זה כמו נתניה, שדוד נגד נתניה. היו 63 מסירות. בכלליות. כי פה היו לא מדויקות. כן, גם שם, כל המסירות היו לא מדויקות. ואתה מסתכל אחרי זה, אז החצי הראשון לא טוב, אבל הם כן מגיעים למצבים. כלומר, זה לא שהם משחקים רע באופן... אבסולוטי, רע באופן יחסי לליברפול, אבל זה לא משחק רע, הם מגיעים להזדמנויות, מגיעים למצבים, אבל פתאום יש כנראה את העניין הזה של הלחץ, ושל הדברים שמשחקים לך עם, עם הראש, ודברים שגם לאורך כל העונה דיברנו עליהם, אבל ההחמצות האלה ממצבים מאוד מאוד קורצים, זה לא סתם שליברפול היא אחת הקבוצות שמגיעה לאחר בהזדמנויות, ומתרגמת אותם ללא מספיק שערים ביחס לכמות ההזדמנויות שלהם. אנחנו נראה חלק מההחמצות האלה. שרון, אני רוצה שתיקח אותנו רגע לרגע הזה של הדלתות מסתובבות. השחזור... מה קורה, הם לא היו קונים את דרווין? לא, 10 שנים אחורה. עכשיו וינונה ריידר תיכנס לסן, אתה יודע. 10 שנים אחורה. מאזינים הוותיקים, זה ממש... ליברפול נגד צ'לסי, סטיבן ג'רארד מחליק, ואתמול... ברגעים לפני סוף העונה, מיודענו וחברנו הטוב וירג'יל ון דייק עושה הומאז', חבל שאנדי רוברטסון זה גם שילוב, הפריע. כי זה גם ההחלקה נגד צ'לסי וזה גם נגד קריסטל פאלאס כן, באותה עונת אליפות. טוב, פה זה לא נגמר, אבל נכון. בשער, והוא לא יאכל את עצמו, הצלה גדולה ממש מהקו. אבל שמע, ליברפול באמת הגיע, אני חושב שמשהו בהפסד בגביע פשוט שיתק אותה. שיתק אותה, כל המומנטום שהיה, הכניס אותה, איך שאנחנו אוהבים לומר בחבר'ה, בלבלות. יש פה שתי נקודות, יש פה 3 נקודות מרכזיות לדעתי. האחת, שוב, למרות שאנחנו מדברים על ההחלקה וזה, אבל זה לא נגמר בגול, דרווין נוניס, ובכלל נושא ההתקפה, גם דיאס, הוא לא יציב, גג פה, אני... יש, הוא כן אופציה התקפית, אבל אני חושב, האם זה מה ש... זאת אומרת, האם הוא נותן יותר מאוריגי? סליחה על ההנמחה. אין לו רגעי אוריגי, אז כאילו הוא נותן קצת כאילו דברים אחרים. אז זאת אומרת, ברמה התקפית, יש התקפה מדהימה ורשצף והכל טוב ויפה, בסוף אתה הרבה פחות סמוך ובטוח על מה שיש מקדימה, מאשר ימי מנה ופירמינו שנמצאים שם. אפילו שזה היה רק שתי האופציות וחצי, עוד תכף לדבר על סלח, לעומת מה שיש עכשיו. זה דבר אחד. דבר שני, נושא טרנט. ברדלי, גם נפסה במחצית, אבל היו לו 2-3 משחקים טובים, כולם היו בהייפ, אי אפשר לשים את כל הביצים על שחקן צעיר, שגם בעמדה שהפכה להיות מאוד מאוד קריטית בשנים הללו אצל יורגן קלופ, בטח בשנה האחרונה, שפתאום הופכת להיות ממגן ימני לקשר אמצע, אז למעשה אתה איבד את התפקוד, הוא לא יכול למלא את התפקיד הזה באמצע, והוא גם לא תרם מספיק מקדימה, איבד את התפקוד משמעותי במשחק שלך, ברגע שטרנט היה בפרק זמן מאוד משמעותי בחוץ, עכשיו הוא חוזר, בוא נראה איך זה ישפיע. ודבר שלישי, צלח, מוחמד צלח, אני חושב שאם אני לוקח את החודש הזה, קצת פחות מאז החזרה שלו מפציעה, ייתכן וזו התקופה הכי חלשה שלו, אתה יודע, מאז שהוא הגיע, וזה באמת, זה 7 שנים היסטוריות, זה 7 שנים היסטוריות מאז שהוא הגיע, היית סומך עליו כל הזמן, גם העניין של הפציעה, הוא עד העונה הזו הפסיד רק 10 משחקים, פתאום עכשיו מפסיד יחסית יותר. עכשיו, אני לא בא אליו בטענות, אלא אני רק אומר,
בסוף, בסוף, אחרי כל הדיבורים שלנו על השנים הגדולות של ליברפול, וזה, ופה, ושם, ו... סלח. בסוף זה סלח, בסוף, אתה בסוף... אתה ראש, אתה אשם. אתה ראש, אתה אשם. אפשר לדבר על ברדלי... גם ראית איזה ראש יש לו בזה שיער. אפשר לדבר על ברדלי, אפשר לדבר על סובוסליי, אבל... ברגעים האלה, שבאמת לא הולך, עכשיו אתה מסתכל כדי להשלים את זה, ליברפול העונה 51 משחקים בכל המזיעות, ב-21 מתוכם היא ספגה ראשונה. מדהים. 21 מ-51, זה מספרים שהיית מצפה מקבוצת מרכז טבלה תחתית. ווסטהאם. אתה יודע שלהפוך קאמבק, מלכת הקאמבקים, אבל להפוך את הקאמבק לשיטת משחק, או למשהו שתמיד יקרה, אתה לא יכול לבנות על זה לאורך זמן. עכשיו, פה הם בנו על זה לזמן ארוך, וזה כן עבד, וזה כן הוכיח את עצמו. לדעתי, עכשיו ברצף ספיגות באנפילד, בליגה הכי גדול שהיה להם, זה ל-1999, או משהו כזה, זה 8 משחקים רצוף שהם סופגים בבית, כלומר, ממש הגנה, העונה חלשה, גם רוברסון, בהתחלה הם מדיישים את ההתקפה, אחרי הם כזה מבינים, אוקיי, אי אפשר כל מה לסמוך על זה שההתקפה שלנו תבקיע יותר ממה שאנחנו סופגים. נכון, זה קורה, צריך להגיד, יש פה באמת לא מעט פציעות שכמעט ובאף משחק אתה לא מצליח לשמור על אותה רביעת הגנה. אמרת, הטרנד זה מאוד משמעותי. בסוף זה כן מאוד משמעותי. כן, אבל וינג'יל וקונאטה שזה שתפרק שם. וינג'יל היה מעולה לאורך כל העונה, פתאום עם החורים האלה במחזורים האחרונים, אבל זה בעיקר מי שלידו, שלא... הוא לא מעטיפ, כמו בתחילת העונה הזו. קונאטה שלא מספיק טוב, קוואנזה עם הטעויות המאוד משמעותיות, ואתמול מה, חוץ לרוברטסון, אני חושב שאתה יכול להגיד על אף אחד שהיה באמת מעל הרמה הרגילה שלו. נכון, אני חושב שגם אם מתחברים לנושא של סלח, כל מי שראה את המשחק וראה את ההחמצות, אז היה לנו, כזה, בנוניז בקטנה, אנחנו כבר לא סופרים את ההחמצות האלה, והיה את המצב הגדול הזה של דיאז עם הביטת קראטה, ומצבים של גאקפו, ומצבים של ג'וטה, ומצבים של מצב אדיר של קרטיס ג'ונס באחד על אחד, שהוא איכשהו מצליח לבעוט את זה החוצה, ומשקוף של אנדו. לא היה מצבים כמעט לסלח. כלומר, הוא לא בא, ואתה לא בא ואומר, אוי, כמה החמצות היה לסלח, איך הוא לקח את המשחק הזה על כתפיו, איך הוא היה בכל מקום, איך הוא רצה לקח את הכדור, איך הוא ניסה... הוא לא יצר כמו שהוא יודע לעצר. הוא לא ניסה גם יותר מדי להלס את עצמו, אנחנו רואים פה את המצב, המצב היחידי כמעט של סלח במשחק. הוא לא בא ואמר, באמת, זה עליי, וזה חלק מהעניין הזה של ליברפול עכשיו, שהיא הייתה רגילה גם לסמוך על סלח מבין אחרים, וכרגע הוא לא בא ואומר, בואו חברים, תביאו לי את הכדור ויצא מזה משהו. אבל זה העניין, שמותר לו אחרי 7 שנים להיות בתקופה רעה. מותר לו להיות בתקופה רעה אחרי 7 שנים. כרגע אין מי שיסמוך. אני עוד לא סוגר עכשיו את הפרק הזה, אני חושב שעדיין, כאילו, עדיין עם המאבק אליפות, ומה זה אומר אם קלופ לא משיג תואר העונה, ויש להם אטלנטה אחרי באמת הצוגה המביכה. אני חושב שאם איכשהו ליברפול מצליחה ביום חמישי לעקוף את אטלנטה ולעלות, זה יכול לתת, ממש לעשות שיפטינג לסוף העונה, ולתת להם איזה אמונה מחדש, וגם לביטחון בשחקנים. אני חושב שבאיזשהו מובן, המשחק ביום חמישי הוא קריטי להמשך העונה. כן, אבל גם פה יש את התחושה הזאת של, הם כבר הפכו פעם אחת ב-3-0, עשו את זה כבר, אני אפשר לעשות את זה עוד פעם. עכשיו אמרנו קודם, אתה הראש, אתה השם, והלכו לסלח, אבל אולי לא נגענו במה שצריך באמת לגעת בו, כי בסוף ליברפול מגיע לרגעי האמת של העונה, כשרוב השחקנים שלה לא חדים, לא בחדות, ואם קודם זרקנו את המשפט הזה, שזה כאילו חצי חיוך, ואומרים, טוב, מגיעים לסוף עונה, ואז אתה יודע שסיטי לא תפסיד נקודות, זה לא משהו מיתי, זה לא קורה משמיים, שסיטי מגיעה לסוף העונה, והיא לא מפסידה נקודות. יש מישהו שדואג שזה יקרה בדיוק ברגעים האלה, ואם ליברפול ברגעים האלה נראית לא חדה, יותר מדי שחקנים מגיעים כשהם לא חדים ולא בסיאם, אז אפשר להגיד, סלח היה פצוע, והוא לא באמת חזר טוב מפציעה, וסובוסליי זה בסוף עונה הראשונה שלו בפרמייר ליג, ואולי העומס הזה קשה לו, ועל כל אחד יש את הסיפור שלו. יש איש אחד שאחראי על זה. אתה יכול להגיד את זה. ויורגן קלופ, הוא זה שאמור פה, והיה את הדחיפה הזו באמצע העונה, שבה הוא הודיע שהוא לא ימשיך, וזה קצת חיבר ונתן את הדחיפה הזו להתעלות, ול... כמו שדגו עשה במכבי חיפה. כן? יפה. מסי ויורגן. ועכשיו אתה מרגיש ש... יורגן קלופ אחראי לעניין הזה, ששחקנים פה לא בסיאם ברגע שצריך להיות. אם היא לא תזכה באליפות, ואם היא לא תזכה בתואר, אנחנו נסקר, תמשיך לדבר, אני נחנק. אנחנו בכל זאת, אנחנו פה דועדי ליברפול. אני באתי להגיד משהו על יורגן קלופ, ותראה. ויש כאן אנשים שאוכלים מאוד מאוד קשה את ההפסד הזה לקריסטל פאלאס, זה מאוד מאוד שובר אותנו. צריך לזכור באמת, מי שמכיר את העבר, גם שנגיד שקלופ, ראינו בגביע הליגה, הוא זכה, ואמרנו, אוי,
הוא יפרוש, הוא יעזוב את ליברפול עם טראבל, עם כל התארים, המאמן הגדול בהיסטוריה. מה זה, טראבל? אמרנו על קוואדרדרופל. קוואדרופל. כשיורגן קלופ עזב את דורטמונד, אמנם זה היה בסיטואציה אחרת, כי כשהוא הודיע... הם כמעט היו ירדו ליגה. הם כמעט ירדו ליגה, אבל אז הוא הודיע שהוא הולך לעזוב, ואז במשחק האחרון שלו, גמר גביע, אני לא זוכר נגד מי, קיבלו איזה שלוש בראש, כאילו הוא עזב בעצם. שוב, אני מציע שנשמור את הנושא הזה, נשמור את זה לפרק אחר, נושא של קלופ, האם בסוף, איך אנחנו מסתכלים על העשר שנים שלו? פולאם וווסטאם בחוץ, שני משחקי חוץ עכשיו, פולאם וווסטאם, אחרי הטלנטה. אתה רוצה עכשיו לדבר על פולאם נגד ווסטאם, רואי ובואי לי. לא, אבל זה שני המשחקים הבאים. תכף נדבר על מה הולך לקרות בשבוע וחצי הקרוב, ואז נבין איך קלופ יכול להביא את ליברפול, בעצם שני משחקים לפני שסיטי משחקת את המשחק הבא שלה. סטיבן ג'רארד עוזב את ליברפול, עוזב בכך שבחצי גמר גביע שהוא כל כך רצה לקחת, הוא מפסיד לקריסטל פלאס, נכון? מודח לקריסטל פלאס, ובמשחק הפרידה מקבל מה? שביעייה מסטוק. שישייה. מזל של קלופ, שסטוק לא בליגה. יש לנו מזל שכזה. אז ליברפול מפסידה, וכולנו באים ואומרים, אוקיי, ארסנל הולך לפגוש את אסטון וילה. מה זה כולנו? רגע, כולנו חוץ ממך. המאבק הולך להיות משלוש יורד לשתיים, ואז שרון בא ואומר, האיש שקודם אמר, חבר'ה, הכל פתוח, כולם עוד נאבקות, הליגה הטובה בעולם, ארסנל מקום ראשון באחוזים. ארסנל לא הולך לעשות פתוח. לא, ממש, איך שליברפול הפסידה, הרגשתי ש... סתם, זה לא, כן, אבל הרגשתי שמשהו פה, הדברים מסתדרים תמיד לסיטי. זה לא היה משחק רע אתמול של ארסנל, זה הייתה מחצית שנייה לא טובה, אסטון וילה קבוצה טובה, היה ברור שזה, שבמקומות שבהם ארסנל יכולה, ארסנל או הגדולות האחרות יכולות ליפול, זה שם. אבל סיטי יודעת איך לתפקד במצב הזה, וארסנל אתמול לא. אני חושב שיותר גרוע מה-1-0 היה 2-0. יש משהו ב-2-0 שהיה מאוד demoralized, אוקיי, אומרים את זה באנגלית, זאת אומרת מאוד... כאילו, זה לא רק שהפסדנו ככה... זה הדגל הלבן. זה הדגל הלבן, והנה עכשיו היה, ורצינו, וזה... וארסנל והאוהדים שלה, הם, גם זה היה שנה שעברה, נכנסים מאוד מאוד מהר למראה שחורה. עכשיו יש להם את הסיבות לכך, כי באמת 20 שנה בלי תואר, ותמיד שאתה חושב שאתה שם וזה נופל, ושנה שעברה בכלל שברו את כל השיאים, כי זה היה הראשונה, כמעט היחידה שמובילה בקריסמס, ומובילה בכך, במה? 14 נקודות זה היה, כאילו עם שני משחקים חסרים של סיטי וכך וכך, כל מיני שיאים של ארסנל נשברו בעונה שעברה, ואז אתה אומר עוד פעם, אבל רגע, ארסנל בפיגור שתי נקודות, יש לה הפרש שערים טוב יותר, כרגע 5 שערים, זה עוד משמעותי, מול סיטי. כרגע אני חושב שלסיטי, מהנקודה הזו לסיטי, אחרי שהיא פגשה את לוטון ואחרי שהיא פגשה את אסטון וילה, יש לוז טיפה יותר קשה. יש צורך אמיתי של ארטטה לנתק את הקבוצה ממה שקורה בחוץ, להגיד לא קרה שום דבר, להמשיך הלאה. אני כבר לא מסכם את המשחק וזה, ודיבו מרטינס, וזה סיפור טוב, ואני לא מתחבר על זה עליו, שהוא בא, ולמרות השנים שבא ארסנל, אולי בגלל השנים של ארסנל, שלא נתנה לו באמת את הצ'אנס יותר מדי. יש פה הכל פתוח, אבל אני רואה פה פרצופים גם של אוהדי ארסנל, למרות שזה לא מגיע לארטטה. ברייס יורסלף, כאילו תרימו את הגב, הכל בסדר, לא נגמר שום דבר. קרה אתמול דבר מאוד משמעותי באנפילד ובאמירויות, באמירייטס, מעבר להפסדים, בזה שהקבוצות הביתיות לא כבשו, לפני סוף המשחק הקהל התחיל ללכת הביתה. חלקים גדולים מהקהל התחיל ללכת הביתה, בליברפול ובארסנל. עכשיו, זה מתחבר יפה אצל ליברפול, גם בתחילת הקדנציה של קלופ, היה שם את ההפסד לקריסטל פלאס, ואז אתה יודע, חוזרים מהר לדאוטרס טו בליברס, ופתאום אומר, חזרתם להיות דאוטרס עוד לפני שהוא הלך, וגם בארסנל, של שנתיים, של חיבור עוצמתי עם הקהל, כמו שלא היה הרבה שנים לפני זה. אנחנו אנשים שוכחים את המשבר הגדול שהיה עם הקהל שלפני זה. בין קהל לקבוצה. משבר עצום. ופתאום אתמול, אנשים קמים והולכים הביתה. רבק, מה קרה? מותר להפסיד לאסטון וילה, נכון. זה מבאס שזה קורה עכשיו, וזה בתקופה שאתה לא רוצה להפסיד, אתה לא יכול להרשות לעצמך להפסיד. לגיטימי להפסיד לאסטון וילה. לגיטימי להפסיד לאסטון וילה, פחות לגיטימי להפסיד לקריסטל פלאס, אוקיי? בסדר, מבחינת המצב שלו. לא, אבל גם מבחינת הקהל, אוקיי. אני לא יכול להגיד לא קרה כלום. קרה הרבה, בטח בתחושה, גם שהרבה אנשים שזה נגמר, וסיטי עכשיו לא תפסיד נקודות, אבל החצי ראשון לא רע בכלל של ארסנל, עוד דגור היה שם מצוין. קורה שמפסידים, קורה שמפסידים לקבוצה טובה. דיבו מרטינס, עשה רן קדוש. לא הולכים, לא במצב הזה, לא באיפה שארסנל נמצאת, במקום שנמצאת בו, לא מרימים ידיים עדיין.
אני לא בפוד שיפוט קהל, היה להם אירוע, אסף, היה בר מצווה המונית שהיה צריך להגיע אליה אחר כך, וזה בדיוק איתני, זה שהם הגיעו, זה בכלל יפה. בארסנל אני מאמין לך, בליברפול אני לא יודע, בארסנל אני מאמין. ותלו גם בארסנל היה 2-0 ושער לקראת סיום ששובר אותך, ליברפול זה 1-0, אתה אומר... ליברפול היה את הסוף של אידל פיטר, לא? יש סיבה להגיע עד הסוף. אתה אומר, זה קורה. אני חושב שגם בארסנל, זה לא רגילה כאילו פתאום שזה קורה, כי זו קבוצה שמאז... סגר בעה שערים ב-11 משחקי ליגה האחרונים. רגילה היסטורית, כן, אבל ב-2024 היא לא הייתה בפיגור עדיין. נכון. זה רגעים מבחינתה היסטוריים. אנחנו באים ואומרים ליברפול, כל משחק מקבל גול. זה בעל הנהלן. איך דווקא היום כשאני רוצה קצת לדבר על ההרכב, לא עשית, בוא נתחיל בהרכבים. כן, מה למשל בהרכב? דוגלס לואיז בווילה היה מושעה. אני חושב שזה אולי משך את ארטטה לאוברתינקינג הגוארדיולי. משחקים אחרונים, קאי עבד משחק חלוץ. הוא הפך להיות החלוץ. הוא אמר, אולי בעצם האמצע של וילה קצת יותר רך, אני יכול להזיז את האברס לשחק איתו באמצע, כמו שעשה איתו לא מעט בתחילת העונה, ולא יודעת אם ז'זוס מקדימה. למה מה שעובד משנים? למה? מה פאפ עשה לנו? עכשיו, נורא קל להגיד את זה עכשיו אחרי שהם הפסידו. למה אי אפשר להישאב לקלישאות של פעם? הרכב מנצח לו מחליפים. עכשיו, אני לא יודע, אולי המשחק נגד ביירן עשה לו איזה... טרף את הקלפים או משהו כזה, אבל... עם מהלך גדול של ז'זוס שער, שאתה אומר, אוקיי, מהלך כזה, אתה אומר, מגיע לו הרכב עכשיו. מה זה, נגד ברייטון בחוץ, אני שידרתי. אתה יודע, המשחק... אמרנו, לא משחק גדול של ארסנל, אבל בום, אתה יודע, כזה, משחק סיטי כזה. ועוד פעם, אברץ לא היה ענק, לא, וז'זוס לא, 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 לא לגמרי הוא, והרבה החמצות בהתחלה, זה היה יכול להיגמר יותר מוקדם. למה לשנות? למה? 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 ריבונו של עולם, למה פפ עשה כזה דבר? בסדר, אני אומר עוד פעם, דוגלס לואיז לא משחק, יש לי הזדמנות אולי ככה, האמצע של וילה הוא לא, וילה, הקישור העוצמתי הרגיל, כמרה פצוע, דוגלס לואיז בחוץ, אני אעביר את אברץ לשם, אני אעלה עם עוד חלוץ. בסוף, אתה יודע, אנחנו מברכים שינויים טקטיים שבבסיס שלהם יש חשיבה יותר התקפית. בדיעבד, אחרי שאנחנו רואים את התוצאה כמובן, אז זה גם הרבה יותר קל לדבר כשיש את התוצאה. בעצם, רגע, היו את המשחקים האחרונים של ז'ורג'יניו שם באמצע, עשה עבודה נהדרת, שלט באמצע. למה לשנות? למה לשנות? בגלל זה... כי בדרך כלל השינויים האלה כן עובדים, ובגלל זה המאמנים האלה הם טובים בעולם, ואנחנו מדברים על הדברים שהם עשו, וקל לנו לבקר את זה כשזה לא מצליח. העובדה היא שאתמול זה לא הצליח. אז נע בעין. אבל למה לא הצליח? תראה, לארסנל לא הצליח. בוא נלך רגע לצד השני, בוא נדבר על אסטון וילה, שלכל קבוצה העונה יש את הקריפטונייט שלה, שבמקרה של ליברפול זה יונייטד, ובמקרה של סיטי זה קבוצות הטופ 4, שלא מצליחה לנצח אותם, ולארסנל זה אסטון וילה, שעושה מולה הפסד שני. 0-6. ניצחה גם את סיטי. צריך לראות את המאזן, שאני חושב שלאסטון וילה, אולי חוץ מלארסנל, יש את המאזן הכי טוב מול שלוש הגדולות. גם יש לה מאזן יותר טוב, כי היא שחקה גם נגד ארסנל. ארסנל לא שחקה נגד ארסנל, אז בכלל לא מאזן שלה טוב. היו לה יותר משחקים. ספציפית אתמול ארסנל שחקה נגד ארסנל, אבל אסטון וילה עכשיו גם... אתה חושב שבסוף המשחק כזה, אמרי בא לחדר הלבשה של ארסנל, אבל גודי בינינג, אבל אחרי. כן, בשביל להראות, יש לו... אולי אמרי הוא מאמן מצוין בדיוק לרגעים האלה. זאת אומרת, הוא לא סתם הוא זכה 4 פעמים בליגה האירופית. יש לו, אני לא אגיד מתת אל, אבל יכולת באמת פנומנלית להגיע למשחקים גדולים, אלא אם זה, אתה מוביל 4-0 ואתה מול ברצלונה, ואז כאילו זוכרים לך את זה כל החיים, ואז 6-1, והשופט גם נורא נורא עוזר. לא זה מה אני מדבר, נכון? מה, פריס סן ז'רמן? יפה, לא בסדר, סתם. היה דבר כזה. כן, כן, תודה, ואיך קוראים? כן, היה דבר הזה. איך קוראים לשופט הגרמני-טורקי? מוטמלר? לא, זה הטורקי. הייטקין, דניס הייטקין. הייטקין, כאילו... הייטקין? הייטקין, כן. אגב, הוא בעמק הסיליקון, הוא הייטקין. בקיצור, עונה אמרי מאמן באמת טוב. הקבוצה היא עם הרכב מצוין וסגל לא עמוק מדי. אז לכן היא לא באמת נאבקה באליפות, ואני לא אשכח שכשהוא איבד נקודות מול שפילד יונייטד בבית, ואמרו לו, אין, רגע, אתה עכשיו מאבד. הוא אומר, מה, באמת חשבתם שאנחנו נאבק על אליפות? אסטון וילה לא שם, היא לא אמורה להיות שם, היא לא תהיה שם, וזו העונה הכי גדולה של אסטון וילה, מאז בעצם תחילת שנות ה-90, שהם היו נאבקו שם. כן, העונה הראשונה שהם סוג של נאבקו באליפות שם עם מנצ'סטר יונייטד. אז עושה דברים מדהימים נגד הגדולות, וזה לא סתם. אולי ווטקינס משתווה עם שיא הכיבושים, נכון? זה בנטקה? אגב, הוא אמר לברקוזן תחילת עונה. אני אמרתי דבר כזה לגבי ארסנל, שכשאייבן טוני יגיע, האמור שלי היה שארסנל אלופה, כשאייבן טוני יגיע, אז היא תהיה אלופה. עכשיו, הוא לא הגיע, וגם לא הגיע אף חלוץ חוד אחר. ואז למשל היה יכול להיות יותר טוב השינוי הזה שאייברץ יורד לאחור, ואתה מביא חלוץ באמת טוב.
אולי ווטקינס ואיסק, אולי ווטקינס ואיסק, שאני מדבר אחר כך על שניהם, אלה שני הפתרונות לליברפול ולארסנל. אגב, איסק מושלם לליברפול. כן, הם כאילו גם מתאימים והכל. איסק מושלם לליברפול, ווטקינס מושלם לארסנל. קודם כל, אולי ווטקינס אנגלי, זה סכומים, אני חושב שבכלל לא... שלא נראו כמוהם עדיין. באמת, לא. חלוץ אנגלי... זה לא יהיה יותר מדקלן. חלוץ אנגלי? אתה חושב? כן, זה עונה אחת, וזה יש... היום קשרים אחוריים שווים הרבה יותר מחלוצים. במקרה הזה אני חושב ש... אתה, אני לא יודע בדיוק, צריך לדוק על את החוזה שלו, אבל ווטקינס, זה סכומים שלו. אולי ווטקינס נותן עונה היסטורית של חלוץ אנגלי ברמות הארי קיין, מקום ראשון בליגה במעורבות בשערים, אבל המבחן עבורי יהיה מה קורה בעונה הבאה עם אולי ווטקינס. כן, זאת אומרת, לא, מבחינת המספרים שלו. ועכשיו ממש כמו קיסם שנופל בשדה פתוח, ובאנלוגיות הזויות שכאלה, אתה אמרת שאתה אהבת את הרגע הזה, הרגע הזה בסיום, דיבו מרטינז, החגיגות מול הקבוצה לשעבר שהוא ניצח, הוא יותר נכון לעובדים שלו. תראה, זה לא מול. לא, הוא עושה לעובדים שלו. זה אם, כן, זה אם, ככה צריך להיות. זאת אומרת, בוא ניתן... חוזה עד 2028. לווטקינס? לווטקינס, זה 300 מיליון פאונד. הוא מחוץ לשוק, הוא לא בשוק. הוא לא בשוק. אני לא יודע, אבל הוא לא... חוזה עד 2028 אומר שהוא לא בשוק בכלל. לגבי דיבו מרטינז, אני אתן את דפוס ה... ב-2013, ריאל מדריד פגשה באולד טראפורד את מנצ'סטר יונייטד. רונלדו נגד פרגוסון, בידיעה כנראה שזו עונה האחרונה שלו. רונלדו כובש ועושה מחווה יפהפייה ולא חוגג, מרים את הידיים, זה נחמד. זה, אגב, בספר הגדול דשא הסברנו למה זה הדור של רונלדו. רונלדו התווה המון המון דברים בדור האחרון, וגם את זה הוא התווה. ולפני שבוע, פלקושצ'נקו לא חוגג בגביע, כי הוא שיחק 74 דקות נגד מכבי חיפה. גדל בהפועל חיפה! הוא גדל בהפועל חיפה, מה אתה לא חוגג נגד מכבי חיפה? אז אני אשמח יותר אנשים כמו דיבו מרטינס, שלא חוגגים נגד, לא אגיד לך עכשיו פיו-פיו לתוך הקהל של הקבוצה היריבה, אבל כן, לחגוג. ארסנל בסופו של דבר לא נתנה לו את ההזדמנויות, כן, ממנה הוא פרץ ועלה עלה, במשך שנים הייתה שוער שני וזה. אין לו משהו אישי נגדה, הוא חגג ניצחון, הוא היה מצטיין, הוא עשה פה משהו גדול, גם אלת הקבוצה שלו למקום רביעי כרגע, גם נתן פה, כולם מדברו עליו, סטייל רן קדוש. אז אתה יודע, בוא נהיה יותר דיבו מרטינס. גם בכל זאת הוא היה באמירייטס, אמירייטס, מקשר אלו לכל מיני שכים, ישר הוא נכנס לאווירת הטרול שיש בו מאז המונדיאל בקטר. לא, לא יודע על מה אתם מדברים, על מי אתם מדברים, לא מכיר בן אדם כזה, לא מכיר אותו ולא מכיר בו. לא נתקלתי בו מעולם, וכמובן אנחנו צריכים לסיים עם הצלע שניצלה את כל הסיפור הזה. האלופה! האלופה הקודמת והאלופה שבדרך לזה. אני אומר לצערנו, זה לא באמת לצערנו, בסדר, זכותה של מנצ'סטר סיטי לזכות באליפות, רצינו שזה יהיה יותר צמוד. זה יהיה, זה רק שתי נקודות ששם אחרי הסיום. רק התחיל. אנחנו עוברים מטראבל לטראבל. אבל אתה אומר, מקבוצה של שחקנים לא חדים, אתה מקבל שחקן שהיה טוב חודש, ואז חצי שנה לא ראינו ממנו כלום, ופתאום ג'רמי דוקו עכשיו, וגרילי שלושה משחקים אחרונים, מגיעים לשיא שלהם. זה כאילו הלוח שנה, עוברים דף בלוח שנה. אפריל! גוורדיול! צריך להיות טובים! גוורדיול, שני גולים ברגל ימין. כמה ביקרנו אותו, ובצדק לדעתי, גוורדיול ממשיך, ופפי ידע מה הוא עושה. הבן אדם החתימו אותו, כשרגל ימין שלו משמשת אך ורק כדי לעלות במדרגות. מגיע חודש אפריל, שני גולים ברגל ימין, ובעיתון מחוץ לחווה. זה, גם זה, זה משהו של מאמן על, לא סתם, זה המאמן הטוב בעולם. אנחנו אומרים, ארלינג הולנד... גם בהספר יש דירוג חמשת המאמנים הכי גדולים בדור האחרון, אגב. ארלינג הולנד לא בכושר, לא יודע לבעוט, וזה, בוא את החוצה בכלל, פוגע ישר בראש של מישהו, נכנס פנימה. מישהו, בוא. בלם הזה, השיוקה, סויונצ'ו יפני, זה מדהים, הבן אדם הזה, זה כאילו, זה פורסט גאמפ. בכל גול של היריבה של לוטון, הוא מעורב. בכל משחק יש גול אחד שהוא מעורב בו. פעם זה פנדל, פעם זה עצמי, עוד פעם זה עצמי. אתה ראית את הכדור הוא קיבל בראש? מבחינתו קוראים לו עכשיו מישהו. כשהוא התעורר, סלווה, כשהוא התעורר אמרו לו, אתה עכשיו סויונצ'ו. אז סיטי מנתחת, מפרקת את לוטון בתוצאה סבירה, כי זה מה שאמורים לעשות במשחקי בית, בפרמייר ליג, בליגה הטובה בעולם. ככה לוקחים אליפויות. שלב האימורים, ואני מרגיש שיהיה פה שינוי גדול. אז בוא, אני הפעם נתחיל עם שרון, האופטימיסט בחבורה. לא, אני... אני רוצה אז להוסיף רגע לפני האחוזים, אם אפשר. לפני האחוזים, בוא נדבר רגע על מה צפוי לנו, כי הולך להיות פה עכשיו
שבועיים של מאבק מנטלי מאוד מאוד משמעותי. ולמה? סיטי, יש לה עכשיו את המשחק באירופה, כולם יש את המשחקים עכשיו באירופה לשלושת הקבוצות, ואז בשבוע הבא סיטי משחקת בחצי גמר גביע. עד שסיטי תשחק שוב ביום חמישי בעוד שבוע וחצי, היא משחקת נגד ברייטון. משחק שחייבים לראות אגב. כן. עד אז גם ארסנל וגם ליברפול ישחקו שני משחקים. כלומר, יכול להיות, זה בכלל יהיה נורא, ש... נגמר שם. סיטי מגיעים מהמקום הראשון עם שני משחקים חסרים. ו-5 נקודות. ואז תעשה את זה 100-0-0. יכול להיות, סביר להניח, אתה יודע, אנחנו רוצים לעצם בגלל הנחה שרק נגיד את המשחקים. ארסנל יש לה וולפס בחוץ וטוטנאם בחוץ. וליברפול פולם בחוץ וווסטהאם בחוץ. כלומר, שתי הקבוצות יש להם שני משחקי חוץ עכשיו, אבל... לא קלים. לא קלים, אבל בהנחה שהם כן ינצחו אותם. הלחץ שוב על סיטי, שיודעת שאם היא מנצחת, היא חוזרת למקום הראשון, אבל היא צריכה לנצח את המשחקים האלה. זה גם משהו שאולי צריך לקחת בחשבון, אנחנו לא יודעים כמובן מה יהיה במשחקים האלה, אבל... אם רק הייתה היסטוריה שהייתה מראה שהם כן מנצחים כשהם... אם יש... בסוף יש מדרג של דברים. וזה מתחיל כאילו פה, אם זה פאפ אוהב להשיא שחקנים שהבקיעו שלושה ולא לתת להם דקה משחק אחרי זה, זה פה. אחרי זה, זה פאפ אוהב שמגיע חודש אפריל והוא מנצח בכל המשחקים, כולל בדמקה ובששבש. מעל זה, הכי למעלה, זה פאפ אוהב שהקבוצה שלו עם 400 משחקים חסרים מגיעה לחודש אפריל, כביכול היא לא במקום הראשון, ואז כאוף החול... זה קרה פרמייר ליג, אומרת רגע את זה, כדי שנוכל לתת תחושה שיש... אבל זה נחמד, בפרק הבא, אנחנו נוכל להגיד שסיטי לא ראשונה, אבל יש לנו את כל האווירה. חלק משיטת את המשחק של גודל, Game in Hand. אני אומר, סיטי 45%. 45%, אוקיי. מה, נמוך? בוא נראה בנגד. לא, זה עלה מ-34% ל-45%. ואז נשאר 55, ואז אני נותן 5% יותר לארסנל, ל-30, כמה נשאר? הרבה, 20 ו... 45, 30? לא, 25 ו-20. לא, 35 ו-30. 10% עונה אסטון וילה, היא בכושר טוב, היא בתקופה טובה. רגע, נשאר 55, אז 30 ו-25. בסדר. אז 45, 30 ו-25. אני אגיד, אני סיטי 65%, ארסנל 20, ליברפול 15, זה כרגע האחוזים שלי. אז אני ביניכם, סיטי 55%, ארסנל 25 וליברפול 20. ופעם אחת, פעם אחת בחיים, אני אכנצח את האימור הזה, למרבה הצער שבדבר. כרגיל שב... כמו כל שבוע, היינו אמורים לעשות הרכב, אנחנו נדלג עליו, ואנחנו נשמור את זה לפרק הבא, כי כרגע הרכב... יש שחקנים שלא נעים בשבוע הזה, כן, מגיע למוחמד סלח, הוא טוב. אתה מדבר על הרכב של 11 של שלוש... נכון, 11 של שלוש קבוצות המובילות. נחכה קצת אחרי המשחק. וזה בסוף יהיה 11 של סיטי, אין מה לעשות. אנחנו רוצים רגע לשמור על קרבות הצמרת, אנחנו שימים רגע את הפרמייר ליג בצד, ואנחנו יורדים למאבק אליפות האמיתי שיש לנו עכשיו. זה לא רק ליברפול, סיטי וארסנל, אלא זה גם לידס, לסטר, איפסוויץ' וגם סאות'המפטון. אבל מה שקרה, שם כולם עושות ליברפול ארסנל. נכון, מאבק מרובע על שני כרטיסים, ושם אנחנו לא, אף אחד למזלנו, אף אחד שם לא עושה סיטי. רגע, זה כבר הפך למרובע? תראה, סאות'המפטון נראתה בחוץ, אבל היא עשתה 7-9, והיא עכשיו רחוקה 7 נקודות מעלייה עם שני משחקים חסרים. אז אתה יכול להגיד שהיא לגמרי במאבק. וסאות'המפטון, יש משהו שהיא אוהבת, זה בחודש אפריל להגיע, שיש לה משחקים חסרים. וידוע. יש לה משחקים נגד לידס ולסטר. כלומר, היא עוד... היא תלויה, היא צריכה לנצח הכל, והיא כבר עכשיו באיזשהו רצף, אבל כן היא שם, היא במרוץ הזה. לגמרי, אני אומר שאנחנו מסתכלים על סיטי שאוהבת לנצח באפריל, לידס ולסטר... תן את הטבלה רק שאנשים ידעו, כי לא כולם עוקבים. לידס כרגע, היא עשתה נקודה מ-9 האחרונות, לסטר עשתה 3 נקודות מ-9 האחרונות, זה כאילו הרבה, ואיפסוויץ' עם 2 מ-9 האחרונות. ומה הטבלה? והטבלה איפסוויץ' ראשונה, 89 נקודות. לסטר שנייה 88 נקודות, כלומר נקודה פחות, ואז עוד נקודה פחות זאת לידס עם 87, וסאות'המפטון יורדת ל-81 נקודות. אבל שני משחקים חסרים. שאחד מהם ממש מחר עם שחק נגד פרסטון. כן, ולסטר גם יש לה משחק אחד חסר לעומת איפסוויץ' ולידס. אז חשוב להגיד בכל הדברים האלה, והקבוצות מסרבות לנצח, לא משנה מה, מפסידות לבלי זאת. באמת, אתה רואה כמה הלחץ והפאניקה הזאת של, אוקיי, זה בידיים שלנו, לסטר זה סיפור מטורף. לסטר כבר הייתה בשיא של העונה... פעם ראשונה שאני שומע את צמד המילים הזה. 17 נקודות פור. על המקום השלישי, על עליית ליגה. 17 נקודות. הייתה בדרך לעונה היסטורית. כן. היה יחס של 1-5,000 על זה שהיא לא תעלה ליגה. יפה, בדיוק. ואז התחילה להפסיד ולהחריב את זה, ובעשרת המשחקים האחרונים היא הפסידה 6.
וזהו, עכשיו היא בפיגור של נקודה מאיפסוויץ', שכרגע כן במקום השני, והיא משחק אחד חסר. המשחקים שעוד יש לה זה ווסט ברומיץ' בבית, סאות'המפטון בבית, פרסטון בחוץ ובלקבורן בבית. מה, זה ליגה שוחקת. ליגה שוחקת. אתה כל הזמן משחק. כל הזמן משחק. זה גם ליגה שאין בה הרבה אימונים. אימונים כמו שאנחנו מכירים אותם בליגות אחרות, במובן הזה שאתה תמיד או לפני משחק או אחרי משחק, כבר יש לך את האימונים בתחילת עונה, ואז בערך מאמצע אוגוסט, כמעט כל העונה אתה משחק פעמיים בשבוע. שבת או ראשון, שלישי או רביעי, ואז שוב פעם סוף שבוע. ואז בעצם אתה תמיד נמצא אחרי אימון, אחרי משחק, לפני משחק, אז אף פעם, אז אימון שחרור, וזה אימון שאתה לא בפול כוח, כבר. ואז עוד פעם ועוד פעם ועוד אני פעם. אני מת לראות את קלופ במעמד בצ'מפיונשיפ. כן. עוד כמה... פעם משחקים. מה, וזה לא יכול להיות. ו... גם כל הזמן שבת ב2:30, השעה שהוא הכי אוהב. עכשיו, המועדון הגדול שם בסיפור הזה, כמובן לידס, שמנסה לחזור חזרה לליגה, עם תמיד אצטדיון מפוצץ באוהדים, עם תמיכת קהל, עם לא מעט שחקנים שממשיכים איתם מהפרמייר ליג, אבל גם הם... ליץ בהגדרה היא מועדון כרגע הגדול יותר מלסטר? בסיטואציה הנוכחית. בין... אתה אומר העבר. בין... העבר. אני... או ש... זה כרגע אנחנו מקליטים לפני. או שתלך ותמחק את זה, או שתגיש את התפתחותך לשבוע הבא, ונמשיך הלאה. בשנות ה-20, איפסוויץ', אתה לא יודע מה... אבל כן, אבל לא, מאזינים הוותיקים. איפסוויץ'. איפסוויץ' ב-81, זכתה בגביע הוופא עם סרבובי רובסון. איפסוויץ' היו לה שני מאמני על, זאת אומרת, גם אלף רמזי וגם רובי רובסון, אבל זה בטח ידעת. ברור, ומה שחשוב גם... ואתה באת ואמרת, יש להם את זה, ואנחנו 3 מחזורים לסיום העונה, כן? כן. לא, אז זהו, לסטר 4, זה היתרון של לסטר, בגלל זה אני חושב שעדיין לסטר היא הפייבוריטית לעלייה פה. אחוזים, בואי נראה אחוזים. אחוזים, לא, זה מאוד מאוד צמוד. קשה מאוד, ואיפסוויץ', אגב, היא נכנסת לטריטוריית המאסטר סיטי, כי בשבת היא לא משחקת, כי היא הייתה מורה להיות נגד קובנטרי, שמשחקת ביום ראשון בגביע, אז יהיה לה משחקים חסרים, יהיה מעניין, צריך להוציא מחשבונים. איפסוויץ' יכולה לעשות שתי עליות ברצף בעצם, כי היא עלתה בשנה שעברה מליג 1, הרבה שנים שהיא לא הייתה בפרמייר ליג, מאז תחילת שנות ה-2000. כל מי שתעלה זה יהיה אחלה, פתוח לגמרי, שווה להתחיל, באמת מי שלא עוקב שווה עכשיו להתחיל לעקוב, כי זה ממש מגיע לרגעי השיא. וגם זה תמיד מרגיש שיש 2 שיעלו, אחת הולכת לפלייאוף, האחת שתלך לפלייאוף, לא תעלה. זהו, זה מין הגדה כזה שבשנים האחרונות לא הוכיחה את עצמה. כן הוכיחה את עצמה. אבל... תגיד, רק הליגה האנגלית נותנת... הרי צריך להגיד שיש לפעמים טענות על שידורים, אבל נגיד בצ'מפיונשיפ זה מה שמפיקים את זה לשידור בינלאומי, זה לא תלוי בנו. ולכן זה כמעט תמיד לידס. השאלה אם זה יהיה לידס... לא, מה, הם נותנים... או שהם לא נותנים זה, הם נותנים שפילד ווינסדיי נגד פרסטון. אני מקווה שיש שידורים של הגדולות. ברור שיש שידורים של הגדולות. בדרך כלל זה לידס. זה לא מקרי, אבל זה לא מקרי שבדרך כלל השידור של שישי בערב זה לידס. כי זה השידור הטלוויזיוני שמזיזים אותו. זה המועדון הגדול, לא יעזור. זה המועדון שכולם אוהבים. זה מועדון שיש לו המון המון אוהדים. ומי שלא אוהד אותו, ממש שונא אותו. אתה יודע, יש אוהדים של יונייטד, אוהדים של ליברפול, אוהדים של ארסנל. אם יש מועדון שהם שונאים ממש, זה את ליץ. נגיד לבן שאוהד את מכבי חיפה, למי שלא יודע, הכדורגל לא התחיל ב-1984. הוא התחיל ב-92. נכון, זה התשובה הנכונה. ואגב, דיברת על זה... בילי ברמנר. אתה לא... אנחנו לא שמענו... אח שלי, אלון ברמנר. אנחנו לא שמענו עדיין את ה... את התחזית שלך, למי עולה? רגע, תגיד מי עולה עד בסוף. לסטר ולידס, נשמע שאתה אומר, רומז על לסטר? לסטר ולידס. לסטר ולידס. ואמרת, אז איפסוויץ' הייתה קרובה מאוד לעשות שתי עליות ליגה רצופות, הם אולי לא יעשו את זה, אולי הם יעשו את זה דרך הפלייאוף, אבל יש קבוצה אחרת שכן עשתה את זה, וזה הקבוצה שאנחנו רוצים כן להתייחס אליה, רקסם, שכולנו מכירים, עכשיו בזכות שני אנשים, ריין ריינולדס והמפורסם השני שהוא לא ריין ריינולדס. גם כשזוכרים את השם שלו לא יודעים בכלל להגיד אותו. נכון, מקלפלים, לא? מקלהני. אז היא עולה עונה שנייה ברציפות ומגיעה לליג 1. הקבוצה שהפכה להיות מוכרת לכל בית בזכות הסדרה בדיסני פלוס, עם כוכבים מוכרים כמו גופי בקישור, דונלד דאק בכנף. היא מנצחת את פורסט גרין רוברס 6-0, שזה מחבר לנו טוב, כי אנחנו מסתבר שונאים את פורסט גרין רוברס. אנחנו עושים אותו, וגם לא מברכים את סטדיו מנה יום הולדת שמח. אנחנו לוקחים את החזרה, סטדיו, אנחנו מוכנים שהיה לך יום הולדת לא שמח. אגב, לא ראיתי מה הוא אמר, אבל לא משנה, אל תגיד לי, לא משמע. אז ריין ריינולדס אומר שאם הייתם אומרים לי לפני כמה שנים שאני אשב ואבכה דמעות של אושר מזה שאני אראה משחק כדורגל שקורה בווילס, הייתי אומר לכם שאני... הוא שהוא לא ריין ריינולדס, הוא אמר את השם שלו, אבל זה קשה, אני מבטר על זה. אז ברכות לרקסם, העונה השלישית אגב מתחילה ממש במאי, כאילו העונה השלישית של ברוכים הבאים לדיסני, ברוכים הבאים לרקסם ודיסני פלוס, על העונה הנוכחית.
אסף, אז החגיגה וווס וכל הכבוד בליג 1, זה כאילו, בליג 1 זה כאילו, בתור מי שמכיר עליית ליגות מסיביות, בתור קבוצת תועדים שמחזיקים אותה שני שחקנים מהוליווד, שגם אצלכם זה קרה, בליג 1 זה נעצר, או שזה כאילו, זה סיפור של מכבי בני ריינה שאמור להמשיך ככה עד הסוף? לא יודע אם עד הסוף, המדרגה האמיתית זה מ-Championship לפרמייר ליג, אבל ליג 1 זה כן משהו שהוא אפשרי. רוב השחקנים שנמצאים, יצא לי לשדר אותה, זה שניים שלושה משחקים מהעונה, נראה לי גם בגביע, רוב השחקנים הם שחקני ליג 1. זאת אומרת, גם כן, בדיוק, כאלה, הם ידעו להביא. הם הביאו לליגה החמישית, בחובבנית, חצי חובבנית, שחקני ליג 1. כן. זאת אומרת, אז זה סינדרלה, אבל זה לא מפתיע שהם עלו ליגה. אני חושב שעכשיו זה יהיה המכשול, אני גם עוד פעם לא יודע מה ההכנסות ועד כמה הסדרה מוצלחת ודברים כאלה. אז זה העניין, שמבחינת תקציבית הם כן נמצאים שם בטופ, כי זה, אתה יודע, נפתחו פה שווקים שלא היו. לא, גם בלמות וזה. אבל הרבה קבוצת כדורגל, התקציב הזה מתגיע למחלקת נוער, אתה מתגיע לדברים זה, פה התקציב הוא על איפור, כמו כל מיני דברים אחרים, הפעלות, זה גולדסטאר מודרני. צריך לראות מי הם יביאו, אבל בתחושה היא שליג 1, זה עדיין, גם בעונה הבאה אנחנו נראות אותם נאבקים בצמרת של ליג 1. אשכרה זה גולדסטאר על אמת פשוט. משחקנים אמיתיים, עם מאמן אמיתי, בדברים אמיתיים, כן. אבל צריך להביא גם שם את ברלד. כאילו, ראינו, אתה אומר, שחקנים של ליג 1 בזה, ראינו שחקנים שבטד לאסו, שחקנים משחקים בפרמייר ליג, זה לא נראה, זה בדיחה. פול מאלין, מה הוא כאילו בעצם? הוא דודו של קריס מאלין. הוא דורון, לא דורון מדלי, איך קוראים לו? נשבע לך לא בוגד. נשבע לך לא בוגד. דורון מה? נשבע לך לא, הוא עכשיו נפטר. מה נפטר? לא. לאן הלכת? דורון... מירן? דורון מירן. לא, אבל הוא לא שר את זה. מעכשיו אני כבר למדתי. דורון מירן לא שר נשבע לך בוגד. מה הוא שר? משהו אחר, אבל לא, לא נשמע לך. יש לו עוד שיר. אחד. אני אבדוק את זה. בירושלים אתם יודעים את זה. אני למדתי אבל, בפודקאסט הזה, כל דבר, כל בן אדם שאתה אומר שהוא מת, אני מיידי, אתה אומר, הוא לא מת. הוא לא מת, אתה כבר, אנחנו כבר חווינו, שאתה סתם מבשר על אנשים שזה. ברכות עד לרקסם, בוא נחזור רגע חזרה לפרמייר ליג, ומסתבר, היינו השבוע מאוד מאוד רע בפרמייר ליג לקבוצות האנגליות בצ'מפיונס, אנחנו... כן, דורון מירן נשבע לך לא בוגד, סליחה. הוא חי, הוא עדיין עושה גם מסיבות רווקים, אני שמעתי את זה ב-2000. ועדיין נשבע שהוא לא בוגד. נשבע, אפילו לא נשבע לך לא בוגד 2. זה כמו הספר, זה ה-50 נשבע לך לא בוגד הכי טובים שהיו לו. בוגד לא נשבע, נכון? הוציאו כזה שיר. אחרי השבוע הנוראי, הכרטיס המקום החמישי לליגת אלופות, לא כזה בטוח כבר, הוא כבר מתחיל ללכת להתרחק. המאבק בין טוטנהאם לאסטון וילה שמנצחת את ארסנל. חוזר לחיים, אסטון וילה, דיברנו על זה, מנצחת את ארסנל, ושרון, אתה שידרת ביום שבת, את טוטנהאם, מתפרקת מול זה. המשחק הכי מביך העונה של טוטנהאם, הכי מביך, לא משנה, גם אפילו יותר מה-3-0 שהפסידו בפולהאם בחוץ. היא ממש לא הייתה קיימת. קודם כל, ון דה ון, בעולמות ה-NBA כבר מזמן היו הופכים אותו לפוסטר, מה שנקרא פוסטר... פוסטר קוגלו. בעולמות ה-Ankle Breakers, באמת, זה היה, זאת אומרת, זה לא אשמתו, אבל פעמיים הוא מחליק ממש, וגם איסאק וגם גורדון פשוט משכיבים אותו לרצפה, זה לא נעים. מה שמדהים פה אבל זה שהוא כל פעם נשאר שם לבד, כלומר יש פה כשל הגנתי או כשל קבוצתי כולל. שרומרו מוסר לגורדון אחד על אחד, אז הוא יישאר לבד. לא, יש פה כשל של טוטנהאם, שזה תמיד בקבוצות האלה, שהן באמת מכונות וזה נראה כל כך יפה כשזה עובד, שברגע שאחד או שניים מתוך הציוות הזה לא בעניינים ולא נמצאים כאן, זה מתפרק לחלוטין. אני חושב שזה, אני חושב שהוא דוגי, מאוד מאוד מאכזב, אני לא בטוח שהוא איש ללונגרן עבור טוטנהאם בהמשך, הרבה מאוד בעיות. ניוקאסל, 104-3 היא חזרה מול וסטהאם, זה, אני חושב שזה משנה לטעונה, ועוד לא חזרו כולם. איסאק זה חלוץ ברמה עולמית. אמרתי, מתאים מאוד מאוד לסגנון של ליברפול, אני לא יודע אם הם יכולים עליו או לא. גורדון מראה את המשך הפירמידה התחתונה בעיקרון של הכישרונות האנגליים. לא אגיד שהוא ברמה של פלמר העונה, אבל אתה יודע, זה עוד אחד, עוד סוג של מיני פלמר, או אפילו קצת יותר ממיני. אבל הרגע... פלמר עוד לפני שפלמר היה פלמר. זה באמת, העומק הזה... שאנחנו הרבה שנים מדברים עליו בצרפת, פורטוגל, לא פתאום זה, גם לא באנגליה, אתה רואה את הדברים האלה, שאוקיי,
יש עוד אופציה, זה גם בואן, קצת יותר מבוגר, אבל פתאום אני אומר, אוקיי, יש לי את השחקנים שברור שיובילו את הנבחרת, פודן וסאקה וראשפורד, גריליש, אני אגיד, הטופ, אבל אוקיי, פלמר, יש אותו שהוא גם כבר שם, ואם יש פתאום יותר מדי פצועים, שחקנים שלא נמצאים, אז גורדון זה לא ירידה מאוד מאוד נגיד גדולה. נגיד גורדון ופלמר כזה יפתחו נגד סלובניה, כשהאנגליה כבר תבטיח את העלייה. אבל אני רוצה להגיד משהו את הרגע המרגש שהיה במשחק הזה. מי שהובילו שחקני ניוקאסל בהתחלה, אלה ילדים, ילדים עם מוגבלויות בשמיעה, חלקם לא שומעים בכלל, חלקם עם מוגבלות חריפה בשמיעה, עשו ככה באמת איזושהי מחווה, וכמובן יום ציון מיוחד למודעות וגם לעזרה כלכלית, והיה שם, קודם כל, המצלמה הלכה, הם, כולם היו ביחד, כל הילדים האלה ישבו ביחד, הייתה שם מישהי שהיא ככה מנהלת, נראה לי את העניין הזה, וראו כמה וואו, זה היה כל כך מרגש לראות כמה זה עשה להם טוב, לראות את החגיגות ואת הגול, שניוקאסל כבשו, והם כל כך נהנו ביחד וכל כך התחבקו, והיה שם שני דברים. אחד, שדן ברן, אחרי השער הראשון, אני חושב, של איסק, אז הוא עושה למצלמה, אני לא זיהיתי זה בזמן אמת, רק אחר כך ראיתי זה בטוויטר, הוא עושה סימון עם הידיים ככה, זאת אומרת, קצת כמו כל פלמר כזה, שזה נראה חיבוק, ואז ככה כשהוא מקווץ את האגרופים עם הידיים, זה בשפת הסימנים, זאת אומרת, אני מחבק אתכם, וכאילו חגיגות ביחד, נחיות כפיים, הוא מסר את זה להם, וגם אני הבנתי, אני מקווה שזה נכון ואני לא טועה, אבל שעשו איזשהו חולצות מיוחדות לילדים, חולצות מיוחדות שנותן שם כשיש גול. שלא רק בגולים, בהתקפות. בהתקפות, זה נותן איזשהו רטט כזה שהם יוכלו לחוות את הרעש מסביב, ומה זה יצטדיון כדורגל. כן, אמרו שכאילו המטרה היא כדי לתת להם להרגיש את האווירה גם בלי לשמוע אותה. בדיוק, אז נפלא, ואתה יודע. מדהים. דיברנו על ניוקאסל וסעודיה וכסף ומפה משם. מישהו יבוא ציני ויגיד שזה כסתח, דברים כאלה, ואני אגיד לו, לך ממני, תעזוב אותי. אני רוצה להתרגש אפילו כמעט לבכות מהדבר הזה, ונמשיך הלאה. נכון, וניוקאסל כרגע, אחרי הרבה ביקורת שספגה, היא כרגע ב-10-12 האחרונות, היא במאזן הכי טוב יחד עם סיטי בשבועות האחרונים בפרמייר ליג, מגיעה כבר למקום השישי, כלומר, אולי ליגת האלופות היה טיפה גדול עליה, הכניסה המהירה הזאת לליגת האלופות, ובשילוב יחד עם פציעות, אבל כן חשוב לה להיות באירופה. פייבוריטית למקום שישי, עכשיו אם אתה עושה אחוזים למי זה הם שישית, היא הפייבוריטית. ובעונה שזה לא קורה רק עכשיו, אלא נשמר בצורה טיפה יותר פרופורציונלית, היינו לוקחים שחקנים, כמו איסק, שכבר יש לו כמה, 18 או 19 שערים? 18 שערים ובישול אחד. לא, 17 שערים. וגורדון עם 8 בישולים ועוד 1,000 בישולי פנטזי. 10 שערים ו8 בישולים. עם עוד 1,000 בישולי פנטזי, אתה לא מחשב אותם? אני צריך לבדוק את זה, יש מצב שהוא חשל הכי הרבה שנים, 40 שנה בפנדל. יש פנדלים במשחקים שהם לא ניוקאסל, שהוא זה שהוכשל, הוא פשוט נכנס את הרגל, הוכשל והלך אחרי חזרה הביתה, אז בעונה כזאת הם היו מועמדים גם כן להיכנס לנבחרת העונה, אני מניח שהפעם הם לא יצליחו להיכנס. בטח משהו מצ'לסי, היה להם 100 פנדלים מהעונה. לא, אבל כל פעם מתחלק, זה פלמר פעם, פלמר. ועכשיו, אז ניוקאסל בטוטנהאם, יש לנו עוד כמה משחקים שהיו בפרמייר ליג, והיום אני רוצה ממש במשפט, לא להרחיב יותר מדי, בורנמוף ומנצ'סטר יונייטד נפרדות בתיקו 2, מנצ'סטר יונייטד סופגת. תן לי לסיים את דרכו. רגע. ראית את המסיבת עיתונאים? ראית, אבל רגע. אני רוצה להגיד את הדברים שלי, ואז אני אתן לך משפט אחד. לא, אמרת משפט אחד. מנצ'סטר יונייטד סופגת יותר מ-20 איומים לשער, משחק שישי ברציפות. ממוצע של 26 איומים למשחק, ומאז שיש לאופטה את הנתונים האלה, מאז 2004, 20 שנה, הקבוצה היחידה שיש לה רצף איומים ארוך יותר, זה בלקפול. כלומר, מנצ'סטר יונייטד נכנסת כרגע לטריטוריה של קבוצות תחתית שנתנו עונה נוראית בפרמייר ליג וירדו ליגה. זה, ואתה אומר, המשחק הזה... לא המשחק, לא, התחושה, כאילו, בכלל התקופה, ו... אולי הגביע יעשה משהו, אני לא יודע, אבל אני ראיתי את המסיבת עיתונאים, לדעתי תראה קטן אך סייר. יותר מדי דיווחים מתוך חדר הלבשה על עניינים בין שחקנים למאמן, זה היה עכשיו שוב פעם, זה אנטוני, עוד עם מישהו, זה מרגיש שזה כבר, שזה הולך ונגמר. כן, זה אומר, זה שאנטוני רב עם תנח, לא יודע איזה דרך זה מסיים של מי, זה לא משנה ששל מי זה, אגב, אם לא ראיתם, צפיתם, רעיון של ניב דוברת עם נמניה וידיץ', מעניין, הוא גם כן מתייחס לדרך של תנחה אם הוא יכול להמשיך. ווסטה מגיע אחרי הפסד ללברקוזן שכנראה ישאיר אותה מחוץ לאירופה, ומאבד הזדמנות לקפוץ למקום השישי. זה משחק מביך אגב של ווסטה, פשוט מביך להופיע ככה באירופה.
מביך. מול לברקוזן. היה להם תקפה אחת של אנטוניו. 30 ומשהו אחת, משהו כזה, בעיתות השער. פשוט מביך שקבוצה אנגלית נראית ככה באירופה. אז היא חוזרת לליגה, אסף, ומפסידה 2-0 לפולהאם. אתה פרשן את המשחק, מה הסיכום הקצר שלך? הסיכום הוא מאוד פשוט. ברקו סילבה בא למויס ואמר לו, בוא, אני אראה לך מה זה לשחק נגד ווסטהאם. 60-40 החזקה בכדור של ווסטהאם במשחק, הם לא רגילים למספרים כאלה. אמר לו, אתה יודע? אתה רוצה את הכדור? אין משחק, להפך, יש משחק. תראה לנו מה אתה יודע לעשות עם הכדור. החמצה מטורפת של אנטוניו ממש בהתחלה, דקה שלישית, באמת החמצה מול שער ריק, ואחרי זה פשוט מאוד פולהאם במתפרצות, הרגה אותם פעמיים, אנדריאס פריירה, כאילו מין אתה אומר, 2-0, שלרגע לא היה ספק מי תנצח את המשחק הזה. מי יתקוף גם. ובזה באמת סיכמנו את המשחק. זה דבר על אשדוד נתניה? לא. אבל בוא נשאר אז בתחתית, זה מה יש דון נתניה. שתי קבוצות בתחתית הצליחו לנצח ולהתרחק, אחת הוא קריסטל פלאס, שדיברנו עליה, והניצחון המפתיע ליברפול, והשנייה היא ברנדפורד, שמנצחת 2-0 שפילד יונייטד, שתרד ליגה עוד מחזור או שניים, והיא עושה את זה עם בחירה מודעת, כשאייבן טוני, על הספסל, ולא רק לספסל, לא עולה אפילו לדקה, וקווין שדה עולה לפניו. משחק שני רצוף שהוא לא בהרכב. כן, אבל במשחק שני רצוף שהוא לא עולה בהרכב, הפעם גם לא שותף, כנראה גם יש שם עניין של מחלה, יכול להיות שיש גם איזשהו כבר עניין של בינו ובין המועדון, וכבר דרשה לעזוב. תשמע, אני לא מבין למה לא מכרו אותו בינואר. זה באמת, אובדן הכנסות מטורף. בשיא, זה מניה בבורסה, אתה צריך לנסות למכור את זה בשיא. לא צריכים להמר על זה. הוא בקיץ, אני לא חושב, לא, אני לא חושב ש... קיץ הבא? למה היה כל הדיבורים האלה? כן, לא, אני לא חושב. לא נשחרר אותו אם בסוף... לא, לא, אני לא חושב, אני לא חושב שמסתיים, אבל... אבל עונה הבאה הוא לא... אמרו לא נכון, איתו. ונסיים כמובן את החלק הזה עם ברלי, שמסיימת בטקו עם ברייטון, אחרי עוד טעות בשער של מוריץ', הוא היה קורבן לשער של דומיניק אלברט לוין, הפעם הוא עושה דודו הוואט לאנון חרזי, ואני רוצה, יש לשאול בתור... זה אסף, זה גול של אסף אבל. כל ה... זה שהוא מכניס, בוא, ששוערים עם משחק רגל, אז בא מוריץ' הזה, שהוא לא יודע שיש לו רגליים. הוא גדל בסיטי. הוא משתמש בידיים כדי לעלות במדרגות, אוקיי? הוא גדל בסיטי, אבל הוא לא בסיטי, ויש סיבות למה. והוא אומר לעצמו, הוא לא אומר לעצמו, אני אמסור, הוא אומר לעצמו, אני אנסה לעצור את הכדור. אבל בצורה מאוד... לא, הוא אומר, אני אדרוך על הכדור כאילו לעצור. מי אתה בכלל? מה, אתה הגית? אגב, שבוע שעבר היינו שוערים עושים פדלדות, אחרי אתה אומר, מה הוא, יעצור את הכדור עם הרגל? אגב, כשעליתי לתורה, כשעליתי לתורה, אז אמרו לי שהגית בו יומם ולי. אין לי, אתה רוצה שאני אגן על דבר כזה? אני לא אגן על זה. אני רוצה להגן עליו. למה רשמו לו שער עצמי? כי הוא נגע בכדור. אבל זה לא... לא, זה שער עצמי, זה שער עצמי שלו. כי אתה לא יכול להשאיר מישהו אחר בדבר הזה, זה טעות שאין לך... אבל זה נגע בו, אתה לא נחרה בי, זה כאילו גול שלך. אבל זה נגע בו, זה לא ביתה לשער של השחקן היריב. זה הוא אחראי על הגול הזה. הוא אחראי, הוא נגע בזה ובסוף ממנו זה... היה פה משהו אחר... גם הוא ראש. הוא הרגל. הוא הרגל, הוא השם. אני רוצה להגיד משהו. היה פה משהו אחר במשחק הזה, שהוא צריך רגע לעמוד ולחשוב עליו לאן הכדורגל שלנו הולך, כשברנלי עלתה במשחק הזה עם 11 שחקנים, שאף אחד מהם לא לבש את החולצות 1 עד 11. אף אחד מהם. אפילו לא, אף אחד לא 1 עד 11. אף אחד. הולך, לאן הוא הולך? 20 ומשהו, 30 ומשהו. אתה רוצה שאני אראה לך תשובה אמיתית? כן, תלבשו נעליים, אתה יודע, בצבע שחור, תצבעו את זה טוב טוב לפני המשחק. אין לזה. כפס לבן אחד מקסימום. אין לזה. מה זה 1 עד 11? אין לזה שום משמעות. יש לזה. זה נוסטלגיית. זה רק נוסטלגיה טוויטר שטותית. לא, מה קשור טוויטר? מה המשמעות? מה המשמעות בזה? מה זה אכפת לך איזה מספר? מה אכפת לך איזה מספר הם? אחת עד 11, פעם היה, כי אי אפשר היה אחרת. כמו שאמרו בקופה ראשית, זה מסורת, זה מסורת. רגע, ואם יהיה חלוץ, שהוא יהיה עם 6 על הגב, זה לא יפריע לך? לא, זה בסדר. לא, תמיד זה מפריע לי. הסמואל ג'יאן כזה עם מספר 3, מה זה הדבר הזה? זה לא יפריע לך, הוא רואה שזה מפריע לו. מפריע, אבל לא, סתם זה. טוב, אנחנו רגע לפני סיום, אנחנו רוצים בכל זאת... אתה תראה, כל מי שנולד בשנות ה-70, אוקיי? יבין על מה אני מדבר פה. אני מבין, אני רק אומר, בואו נתקדם קדימה. למה? לא צריך תמיד להתקדם קדימה. בתקופה שלך, רק אם בן אדם היה נשבר לו הראש, היה מותר לעשות חילוף. בן אדם בגמר מונדיאל פורק כתף, הוא אומר, אני לא רוצה להתחלף. הוא היה קונה פעם חולצה. מספר 11. היה יודע שמספרים גדולים ילכו ללבשו את החולצה הזו אחר כך, בלי שם. השחקן הזה יעזוב, ויהיה לו אחר כך, פעם אחת תהיה לו חולצה של, לא יודע, שי אהרון, פעם אחת תהיה לו חולצה של קרם זועבי, לא יודע מה. עכשיו פתאום, הוא קונה מספר 28,
חמש שנים אחר כך, אין אף שחקן שיש לו את המספר הזה. לא, להפך, זה יותר נדיר, אתה זוכר אותו, כמו דניס רודמן. זה כמו הפוקימון, שלא ידעת שיש, זה יוצא דופן. טוב, בסדר, יש לך חולצה 64. יוצאתי קצת עצבים. אוקיי, בסדר. בשבוע שעבר, קובי הצליח לנצח את צציק האיש ושירי ה-AI, ואנחנו סיימנו את הסיבוב הראשון של הכי טוב שיש, ואנחנו ממש כמו בריאליטי. עולים לחצי גמר? יש לנו שלושה חצי גמר, זה תמיד בריאליטי, שלושה חצי גמר, גמר מרובע ודברים כאלה, ואנחנו עכשיו בחצי גמר הראשון, והפעם יש לנו שחקנים עם שני שמות משפחה. כבר אתגר קשה, אנחנו החלטנו, לא יודע למה, באמת, טעות גדולה, להקשות עוד יותר ולהוריד, כל פעם שאלתי את אסף, אסף אתה מאשר ונים? לא מאשר. אתה מאשר די, לא מאשר די, לא מאשר די, לא מאשר ככה? לא בן. לא בן. אפשר לעשות משחק, כל מי שיש לו ון בשם, זה אפשר לעשות משחק כזה. אולן 74. אסף ון כהן. אז גם בן חיים נחסם, לא להגיד לטל בן חיים, ואנחנו הפעם היינו בתחרות עם איתי שחורי ורוי זגה, מי יש לנו ראשונים, מי על הקו, מי על הקו, על הקו איתי שחורי, שהלך על פיקו כפרל, ואני יודע פיקו כפר, זה מה יש. להגנתו, זה מה יש. אלכסנדר ארנולד, וואן ביסאקה, אסו אוקוטו, וורד פראוס, אלכס אוקסלי צ'מברליין, סנט מקסימין, שהוא גם גבולי, אבל החלטנו להשאיר אותו בפנים, לופטוס צ'יק, שון רייט פיליפס, הל רובסון קנו, האיש והשאר ביורו 2016, ודומיניק קלברט לווין, הידוע בשמו דקל. זו הקבוצה של איתי. אנחנו נעבור עכשיו לקבוצה של רוי זגה, שהיא לא כזו שונה, כן, הרבה מספיק שחקנים עם שני שמות משפחה. אז ביילי פיקוק פרל, ובהגנה טרנט אלכסנדר ארנולד, טימותי פוסו מנסה, וויליאם טרוסט אקונג, ריין אייט נורי, האיש והשערים והשיער, וורד פראוס, לופטוס צ'יק, אוקסלי צ'מברליין, שון רייט פיליפס, אלן סן מקסימן, ודומיניק קלברט לווין. אז אנחנו רואים שרוי זגה הלך לרכב טיפה יותר הגנתי, בכל זאת שני שמות משפחה, צריכים גם הגנה. איתי שחורי הלך על אל רובסון קנו, האיש והיורו והשערים מהצ'מפיונשיפ. מרגש, רובסון קנו, שם טוב, לא חשבתי עליו. אז יש פה שתי אופציות, מי מבחינתכם? יש הרבה מאוד שמות משפחה. אני אלך עם זגה בגלל הוורד פאוס. בגלל הוורד, שניהם עם וורד פאוס. אז אני אלך עם איתי, רובסון קנו. אז שניהם יש וורד פאוס, אתה הולך בגלל רובסון קנו. רובסון קנו זה טוב, כי זה גם רובסון קנו, אבל זה גם בריין רובסון, זה גם אלנקו קנו. חסר לי פה קריס ברט וויליאמס, עליו השלום, הקשר מווטפורד, פורסט, בשנות ה-90. הייתי משחק איתו במנג'ר. זה בעיקר בתקופה שבה לא היו שחקנים. הוא שחק עוד עם רוזנטל. כן, לא היו שני שמות אז. זה משהו של העשור האחרון. אז הוא חסר לי פה. אז אתה בעצם אומר חסרך, אבל מי אתה הולך? רובסון קנו. רובסון קנו, אתה גם קנו הולך עם איתי שחורי, אנחנו נראה מה המאזינים אומרים, ויש לנו ממש בהמשך השבוע עוד חצי גמר שני מתוך שלושה של הכי טוב שיש. גם מה, היה שם רק רייט פיליפס אחד, נכון? יש מבחר. יש את הנכד. יש את האח, יש את ביילי רייט פיליפס, שבכלל את רוב הקריירה שלו עשה ב-MLS, אבל גם יש לו את זה, ויש את הנכד, סליחה, שהוא בצ'מפיונשיפ, בהל, אם אני לא טועה. אבל הוא לא בפרמייר ליג. בסדר, מה אתה... וגם גם ברט וויליאמס, בכלל ברט סימפסון, אני דיברתי עליו, זה מי שזה, אז איתי שחורי מקבל את הקול שלכם, נראה מי יקבל את הקול של המאזינים. לפני סיום, יש לכם איזשהו משפט לקראת ליל הסדר שמגיע לנו בפתח? האם אתם רוצים להגיד לנו, להרגיע אותנו שהקבוצות האנגליות של ארסנל וסיטי בכל זאת יעברו את הרשעים מריאל מדריד ובאיירן מינכן? ליברפול תעבור את אטלנטה? גג פה יעשה אוריגי, אם סוי יקבל מסירה מאלכסנדר ארנולד, יחזור משלוש של פה? אני גם חושב שארסנל תעבור. סיטי וארסנל. אני לא אני תעבור. וליברפול גם. לסיכום, אסטון וילה בשלב הבא. בסוף, אם עברנו את פרון, נעבור גם את אנצ'לוטי. ריאל מדריד. אז כולנו מסכמים, אסטון וילה. סיטי, ארסנל ווילה. ווילה. בלי ווסטהאם? לא ייתנו איזה משחק. יאללה, אין את הדיבור הזה. הם הפסידו 2-0, הם צריכים לנצח קבוצה שלא ניצחה. שלא הפסידה כל העונה, אבל גם לא רק 1-0. מה זה, הם זכו באליפות, הם חגגו. עכשיו ניבטל יבוא מול הפועל חיפה, ייתן להם בראש, יש אחד, 7-2, מה זה היה שם? ברור, ככה זה עובד. ליל הסדר שמח לכולם, יכול שיהיה פרק לפני ליל הסדר, ואז אנחנו בכלל לא צריכים להגיד לכם ליל הסדר שמח, אבל תשמרו על עצמכם, נקווה שהאיראנים סיימו, ואנחנו סיימנו, והילדים יישארו במסגרות, ו... שכולם יחזרו הביתה. שלום. ביי. ביי.